אין, אני אומר לך, הוא פשוט איש בוגר בגוף של ילד בן 12. זה מסביר את כל השערות ברגליים. כן, בגלל זה הוא עורך כל כך טוב. עורך טוב. קאט פה ושם. תכלס, פח. אבל לא הבנתי למה הודיה כל כך אובססיבית כלפיו. שלחו לי אפילו סרטון שהם מתנשקים. לא, הודיה בחיים לא תתנשק עם תימני. מה תימני? מה? אתה מדבר על מי שאני מדבר? כן, על יגאל רז. אני דיברתי על נדב. שלא תעז לדבר ככה על נדב. אתה לא מתבייש? שנישב את זה בקרב בייבליידים? אתה יודע ששדרגתי עכשיו את הלהב שלי לסדרת 7,000? תסר, אתה מאלץ אותי. רחום לא. רחום שלא תעז להשתמש בבלס השפתיים. לא! אם אתם רוצים להתחרות עם מלך הבייבלייד הבלתי מעורר, בואו לאירוע הענק של הבייבלייד שיערך בחנוכה בתל אביב, יגאל אלון 126, הוואנה קלאב, ממש קרוב לעזריאלי, נוח לכולם עם הרכבת. רוצו לפני שיגמר, יהיה שמח מלך הבייבלייד. ללחוץ, ללחוץ!